שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לכל מי שיש בעיות משקל, יש עדיין. בגלל שבדרך כלל לנשים יש בעיות משקל. ולמקצת הגברים, יש לפעמים גם קצת גברים, ולהם יש עדי גבר. גם לי יש קצת בעיות משקל, אני כל הזמן עולה, יורד, עולה, יורד. וואי, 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 וואי. וואי. עכשיו עליתי, אז אני אצא דיאטה, אני אצא לעשות דיאטה. אני עושה דיאטה, אני בדיאטה מעכשיו. זהו, אני בדיאטה. זהו, עכשיו אני בדיאטה. או, אני בדיאטה. או, לא, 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 לא. מה אני אוכל? מה לאכול? אני יודע מה אסור לאכול. אסור לאכול פיצה וביסלי ושוקולד ועוגה ולאפה עם שיפודים ולאפה עם שוארמה ולאפה עם ביסלי ולאפה עם שוקולד ולאפה עם עוגה. אסור בהחלט לאכול לאפה עם עוגה כשאתה בדיאטה. מה אני כן אוכל? מה אני כן אוכל? אורז? פריחיות אורז? לא, פריחיות אורז זה עשוי מאורז תפוח שיגרום לי לתפוח. לתפוח! לא לא לא, לתפוח! תפוח זה מרזה? נכון, תפוח יש רעש אופייני. פלופ! תפוח עץ הדעת, לא משנה. אני אוהב אוכל סיני. וידוע שהסינים אוכלים כלבים. למה אנחנו במערב לא אוכלים כלבים? היה מתאים לי איזה ככה ספגטי דוגלונז, איזה כלב חמוד וטעים, הייתי מלטף את המנה. למה לא אוכלים כלבים במערב? בגלל שזה חמוד? גם עגל חמוד. ואנחנו אוכלים אותו. למה? בגלל שכלבים זה חיית מחמד? גם דגים זה חיית מחמד ואנחנו אוכלים אותם. פעם סיינפלד אמר על דגים שהדגים הם רזים בגלל שהם אוכלים רק דגים. הוא לא לקח בחשבון לדג אבו נפחה.